מה אתה עושה בבית? בוא נשמע, אני רוצה לשמוע את זה יום קם אחד. קם בבוקר? כן. קח אותה לבית ספר, חוזר, כוס קפה, יוצא לאימון. יופי. את יכולה להגיד שאני מגדיל ראש בהרבה כמו דברים? כמו מה? תן לי דוגמה אחת. מאמי, לא עולה לי בראש. אתה עוזר לי במשהו בבית, קניות או משהו, קודם כל אני לא מבקשת, אבל אל תגיד, את שולחת אותי אבל... לפה לשם. מה היית עושה אם לא הייתי קם בבוקר, לוקח את הילדים, סדר אותם בבוקר לבית הספר? נו, אבל זה מה שאמרתי, שזה העזרה שלך. נו, בסדר. שזה בשבילי שווה הכל. עד 4:30 את לא עושה כלום. לא, אני בשוק.